תודה רבה לך, אדוני היושב-ראש. אני בעיקר מדברת עכשיו לאזרחי מדינת ישראל ופחות לאנשי אקדמיה, כדי להבהיר את הדבר הבא. לידיעת אזרחי מדינת ישראל, נשיאת בית המשפט העליון אמרה בנאומה שהאזרח הקטן לדבריה עלול להיפגע. והנה מסתבר, אני רוצה לומר משהו לאזרחים ולהבהיר להם את העובדה המשפטית הבאה. אם נאמר הרשות המקומית מתאמרת בכם, לאן אתם פונים? לא לבית המשפט העליון ולא לבגץ, אתם פונים לבית המשפט המחוזי בשבתו כבית משפט לעניינים מקומיים, מנהליים, סליחה. ואם קופת החולים מתאמרת בכם ולא נותנת לכם תרופה משיקול כזה ואחר, לאן אתם פונים? אתם פונים לבית משפט מחוזי בשבתו כבית משפט לעניינים מנהליים. ואם יש לכם בעיה בהשמה של ילד נכה, לאן אתם פונים? לא לבגץ ולא לבית המשפט העליון, אתם פונים לבית משפט מחוזי בשבתו כבית משפט לעניינים מנהליים. ואם יש לכם, אל תפריע לי קריב, ואם יש לכם החלטה של הרשות כזאת או אחרת, רשות מדינית כזאת או אחרת, שנותנת החלטה מסוימת בעניין שלכם, בין אם זה במנהל מקרקעי ישראל, בין אם זה תכנון ובנייה וכולי, מה אתם עושים? אתם לא פונים לבית משפט עליון, אתם לא פונים לבגץ. ולמה? כי בגץ הוריד את מרבית הסמכויות שקשורות למתן סעד לאזרח. חבל, חבל, תפתח את החוק. אתה רוצה את החוק? הנה, אני אפנה אותך. תעשה בגוגל. מי חוקק את החוק הזה? תפנה בגוגל. זו הייתה הצעת חוק ממשלתית. רק שנייה. חוק בתי המשפט לעניינים מנהליים, תשס"ב. מי חוקק את החוק? לכן אני פונה פה לאזרחים ולא לחברי הוועדה. מי חוקק את החוק? חיות? שיהיה ברור לאזרחים שכאשר אתם צריכים סעד לפגיעה בזכות יסוד כלשהי, אתם בדרך כלל, למעט נושאים מאוד מאוד מסוימים שקשורים למשרדי ממשלה, אתם פונים לבתי המשפט לעניינים מנהליים. ולכן הרפורמה לא קשורה לאזרח, לא כך ולא כך, או כמו שאוהבים לצטות אותי, לא מיני ולא מבי, ואני אבהיר לכם למה. ואני שמחה שנשארתי אחרונת הדוברות בעניין הזה. הרפורמה עוסקת בארבע נקודות. אתם יכולים לצאת החוצה ולא להפריע. אל תיתנו לעובדות לבלבל אתכם. לכן אמרתי, אדוני היו"ר, תקציב לי זמן, אני פשוט יעשה סדר שיסכם פה את כל הפאתוס ששמענו כאן בתוך הוועדה. תזכרו שהרפורמה עוסקת בארבע נקודות. תזכרו את זה ממש ברמה של ראשי תיבות שיוקל עליכם שם של בן אדם. אנחנו עוסקים ברפורמה בדבר הבא. אחד, בזכות שלנו, קודם כל, בעניין הסבירות, ואני אתן לכם דוגמה למה אנחנו רוצים למנוע מבית המשפט העליון לבקר החלטות ממשלה משיקול של סבירות. אנחנו לא מבטלים את שיקול הסבירות בבתי המשפט המנהליים. לדוגמה, לפעמים רשות פועלת בצורה תקינה, אבל זה לא סביר, גם אם זה תקין, ואז אנחנו לוקחים סעד, ובתי המשפט המנהליים בדרך כלל ייתנו סעד לאזרח, יביאו אותו מול הרשות להסכמה. אנחנו מדברים ברפורמה הזו על כך שבית המשפט העליון, שהוא הסמכות לבגץ, הוא סמכות הבגצית כנגד החלטות ממשלה, אנחנו לא רוצים שהם יתערבו בהחלטה תקינה, אבל בשיקול שהיא בלתי סבירה. ואם אתם רוצים לראות דוגמה, הדוגמה הקלאסית זה עניין של דרעי. מה היה בדרעי? דרעי לא אמרו שחוק יסוד הממשלה שאפשר לדרעי להיות שר, לא להפריע, לא אמרו שחוק יסוד הממשלה הוא מבוטל, הוא לא בסדר, לא, הם פעלו כנגד ההחלטה למנות את דרעי כשר, הם עשו שימוש במושג הסבירות. החלטת ראש הממשלה הייתה לגיטימית חוקית, אבל בלתי סבירה. עם כל הכבוד, היום אנחנו יודעים, אחרי אותו ראיון של מנדלבליט, היועמ"ש דאז, שנשכח על שולחן העריכה והודלף לנו, שם הוא אומר מפורשות וברורות שאף אחד לא לקח בחשבון ההסדר שהוא פורש מהחיים הפוליטיים. מקשה עליו אילנה דיין. אתה בטוח? בטח. הסדר לא מקל? לא מקל ראוי. זאת אומרת שהיום אנחנו יודעים שההחלטה הבגצית שקבעה חוסר סבירות לא מתכתבת עם העובדות. זה באשר לעניין הזה. גם מינויים שעוברים את אישור הכנסת ואישור הממשלה, אין שום היגיון ש64 אנשים שאישרו, או 61 אנשים, או איזה כמות קואליציונית שזה לא יהיה, שמאשרים מינוי כזה ואחר, שריר וקיים, לא פחות טוב, עם כל הכבוד, משיקול דעתם של אנשים שהם אינם מבחרי ציבור, עם כל הכבוד, שלא בדקנו את הדעות הפוליטיות שלהם, כך או כך. אבל הם מהאקדמיה, לא כמונו. סליחה, אדוני היו"ר, אני מתנצלת. זה באשר להתערבות בעניין הסבירות. באשר לוועדה למינוי שופטים, ישבתם כאן בוועדה כולכם, אני מדברת בקצרה, אני עושה את זה בבריף, כדי לעשות סדר לאזרחים שמקשיבים לוועדה הזו, כדי להבין מה שקורה פה. לא סתם אמרתי לכם השבוע,
לא סתם אמרתי לכם השבוע שזה רדיפת ימין, זה לא רדיפת הרפורמה. אנחנו מדברים על הוועדה למינוי שופטים, שכיום יש שם שני נציגים, אדוני היו"ר, אם אפשר להגיד להם לא להפריע לנו. היום בוועדה למינוי שופטים יש שני נציגים של לשכת עורכי הדין, נס התרחש על הוועדה הזו. הרי אני אמרתי לכם כל הזמן, שלא יכול להיות שנציגי הלשכה ממנים שופטים וממשיכים להופיע אצלהם. והמשרדים שלהם ממשיכים להופיע אצלם, זה הזוי ואין לתאר. קרה מה שקרה, וגילינו שיור הלשכה, על תפקידו הרם, ממליץ על חברתו הזו או האחרת לשיפוט. ואני אמרתי לכם, הקומבינות האלה די בהם. ואם תוהים התוהים בעניין, באשר לנבחרי ציבור כחברי ועדה, אז אני מודיעה לכם חגיגית, שאני סומכת את ידיי על נבחרי ציבור, יותר מעל אנשים שהם לא נבחרי ציבור, מהסיבה הפשוטה, שמי שבוחר לעבור את הסיוט הזה, שנקרא להיות שליח ציבור, פועל ממניע אחד ויחידי, וזה טובת אזרחי מדינת ישראל. שאף אחד לא ידמיין לרגע שאני פה, בגלל שזה המשכורת הגבוהה שקיבלתי בחיים שלי, שישאלו את רשות המיסים ואת התיק שלי ברשויות המס, ובטח ובטח לא העבודה הקלה ביותר שבחרתי לעצמי, אין לי חיים ואני הפכתי להיות רכוש הציבור. אני פה רק כי אכפת לי מעם ישראל, ולכן ככזו אני סומכת עליי יותר מאשר שאני סומכת על שופטים. כי אנחנו יודעים שהנפוטיזם והחמאה והשיבוט שקשור למינוי שופטים בתוך הוועדה למינוי שופטים לא רוצה את זה יותר, לא בעלים שלו, נשים שלו, אחים, לא בני דודים, לא אשמור לי ולא אשמור לך. ושלא תתבלבלו, כולם חוטאים בהכל, אבל אם אני צריכה לבחור, אני תמיד אבחר את נבחרי הציבור. ובאשר לייעוץ המשפטי, שיוברר. אגב, אני רק אומרת עוד משהו אחד. לגבי הייעוץ המשפטי, כבר קודמנו, רבים קודמנו אמרו שצריך לפצל לדוגמה את משרת היועמ"ש. כי מה זה בעצם ייעוץ משפטי ועל מה אנחנו מדברים בייעוץ משפטי כמשרת אמון? הייעוץ המשפטי היום לממשלה הוא מוסד שיש לו שני כובעים. הכובע האחד הוא ייעוץ משפטי לממשלה, מתן ייעוץ לממשלה. אגב, זו סמכות שאיננה מעוגנת בחקיקה, אלא טלאי על טלאי, שצריך ככה לדבר על זה, זה נושא בפני עצמו. זה אהרון ברק שהיה היועץ המשפטי אצל בגין. בדיוק. והכובע השני של היועץ המשפטי לממשלה, הוא עומד בראש מערך התביעה הפלילית. ותוהים התוהים בעניין הזה, למה זה בעיה, למה צריך לפצל, למה באמת מדברים על זה כל הזמן. כי אם אני עורכת דין, והייתי עורכת דין שנים רבות, תחשבו, אני נותנת לך ייעוץ, ומאחורי גבך אוספת אליך מידעים וחותרת נגד האינטרסים שלך. וזה פגיעה בקודש הקודשים בעריכת דין, שזה איסור עבודה בניגוד עניינים. עכשיו, שני התפקידים החשובים, גם ייעוץ משפטי לממשלה הוא תפקיד חשוב, ובטח ובטח שהמערך התביעה הפלילית הוא חשוב מעין כמוהו. ולכן לו דעתי הייתה נשמעת עוד מזמן, ודעתי ודעות כמו שלי נשמעו חדשות לבקרים, צריך לפצל את משרת היועמ"ש, כי מערך התביעה הפלילית צריך להיות גוש אחד, חטיבה מאוד מאוד חשובה וסגורה של אנשי מקצוע שמבינים בתחום הכל כך קשה ומורכב, הבלתי אפשרי כמעט שנקרא התחום הפלילי. ואז אם אנחנו נשארים עם הייעוץ המשפטי לממשלה, כי הייעוץ משפטי לממשלה, אחד, סוף כל סוף צריך להגן אותו בחקיקה, ובית, עם כל הכבוד, כמי שנתנה ייעוץ לא פעם... לא, דרך אגב, אני, סליחה שאני עוצר אותך, זה שר המשפטים שמרומה פוליטית. ברור, ברור, אבל בדבר הזה אני אומרת... שר המשפטים, היועץ המשפטי לממשלה הוא בשר המשפטים שמרומה פוליטית. נכון, ולמה אני אומרת לכם פה, מה זאת אומרת? כמה מדינות כאלה לא דמוקרטיות, סליחה, הבאתי דוגמאות ממדינות לא דמוקרטיות, אל תאשים אותי, לא באזרחות זרה, לא מדינות לא דמוקרטיות שמות שר משפטים ו- ולמה אני מדברת פה על הייעוץ המשפטי כייעוץ משפטי, לא על ראש התביעה הפלילית, כי זה צריך להיות גוף שלם, חטיבה בפני עצמה, נקייה וסטרילית לחלוטין, בגלל החשיבות של המקום הזה. פה הייעוץ המשפטי לממשלה, למה אנחנו רוצים משרות אמון? אני אתן לכם דוגמה קטנה שראינו כשנבחרנו לכנסת, למה אני רוצה ייעוץ משפטי כמשרת אמון. אני אמרתי לדוגמה שחוק יסוד הממשלה בפרשנות היום, למה צריכה יותר מזה? הנה, רגע, הרי רגע. לא היה הצעת חוק של ועדת חוקה, מועצת המשפטית לממשלה הייתה מרשה לעשות דיון בממשלה. יפה, לכן מה שאני רק רוצה לומר, אני אתן לכם דוגמה עם מה שחווינו כאן פה בתוך הכנסת הזו. כל הדיון הזה, אני כשאני קראתי את חוק יסוד הממשלה עוד לפני שניסחנו את תיקונו, שכתוב שם ברורות, לא מאסר בפועל, אני אמרתי שהפרשנות, חיווי דעה, צריך, יש לו כל מיני כללים. בין השאר, צריך, יש פרשנות מצמצמת, פרשנות מרחיבה, תלוי לאיזה עסק אתה צריך להגיע. ואני אמרתי שבפרשנות המצמצמת, בצמצמת ברמה של אתה לא תפגע בזכויות אלא אם זה ברור בחוק, אם כתוב שלא עברו 7 שנים מתום ריצוי המאסר, ברור שזה מאסר בפועל, כי ריצוי מאסר הוא רק מאסר בפועל. זאת הייתה דעתי.
עכשיו, למה אני אומרת את זה? כי ברור לכולם שאם הייעוץ המשפטי שלי לא היה חלק ממערכת פוליטית, מפוליטיזציה שנכנסה לתוך המקום הזה, ממינוי של גדעון סער שבכוונת מכוון מינה את מי שהוא רצה למנות לתפקיד הזה, אני לא נמצאת בתוך השיקולים האלה, אבל זאת פוליטיזציה. ולכן, אם זה הכובע וזו המצב וזאת ההתכנות, אז אני רוצה יועצים משפטיים מקצועיים ומצוינים, אבל שידעו את כללי הייעוץ, שלא ישימו לנו מקלות בגלגלים, אלא יאפשרו לנו משילות לטובת ורווחת כלל האזרחים. ולבסוף, את הדבר האחרון, אמרתי לכם ארבעה דברים, זאת הרפורמה, ולכן שוב אני אחזור לפזמון, אין קשר לא לדיקטטורה ולא להפחדת העם מפנינו, ולכן הכאוס הזה והשיסוי הזה מוטב היה שלא היה פה, אבל אנחנו ימנים וזה חטאנו. והדבר האחרון בעניין הזה, פסקת ההתגברות, שאני רק רוצה לעשות לכם את זה בבריף של שנייה. ישבו פה שני חברי כנסת מהצד השני של המפה הפוליטית, אולי לא באמת, אבל הם לא בקואליציה, זאת אומרת, הם לא בכוח הקואליציוני שלנו בכנסת. ישב פה גם פורר, שיש לו הצעת חוק מהכנסת ה-20 שאומרת שלבית משפט אין סמכות לבטל חוקים, הם רק יכולים לומר במקסימום שראוי לשנות אותם וכולי וכולי. ויש לנו את חוק פסקת ההתגברות שהציע גדעון סער בתוארו ככזה, שאומרת מה שאנחנו אומרים, שבפסקת התגברות של 61 אנחנו נחוקק חוק עם הכנסת, עם בית המשפט העליון ימנע את ההתערבות שלו. ולמה אנחנו עושים את זה? רק כדי שזה יובן, אני תמיד נותנת דוגמה ממה שקרוב לליבי. כל הסיסמאות מספיק עם הערות ביניים, זה מותר לחברי כנסת, לא לאזרחים. פעם הבאה אני מודיע לך, אני פעם הבאה יוציא אותך, כי זה פעם רביעית שאני מעיר. אני פשוט יוציא אותך. ואני אומר בדבר הזה, אני רק מבהירה פה, בעיקר כמו שאמרתי, מבהירה לאזרחים את המובן מאליו. לדוגמה, אני רוצה לשלול זכויות ממשפחותיהם של מחבלים. רוצה לעשות את זה. למה? כי אני בזמן כזה שהמצב הביטחוני כל כך נוראי, אלמנט ההרתעה כל כך מדורדר, אז אני רוצה להחזיר את כוחי ואת הרתעתי. אז כדי לעשות את זה, אני צריכה לחוקק חוק. אנחנו נחוקק חוק. מה יעשה בגץ? בגץ יגיד שהחוק לא חוקי. כמו שהוא קבע לנו בכל מיני חוקים שקשורים ליחס למחבלים או לתומכי טרור או לטרוריסטים. עכשיו, כדי שאני אוכל לעשות את זה, אני חייבת להפגין את הכוח שלי כרשות מחוקקת. עכשיו, התזה והנחת העבודה שמפחידה פה את כולם מפני פגיעה בזכויות אדם, היסטורית, תבדקו, היסטורית, את החקיקה במדינת ישראל. החקיקה במדינת ישראל היא חקיקה מתפתחת. היא חקיקה ששומרת זכויות אדם, מפארת זכויות אדם ומפארת גם את המדינה. ואם אני צריכה לסמוך על שופטים או על נבחרי ציבור, אני בוחרת נבחרי ציבור. ולמה? כי אני ואתה, פינדרוס, נותנים דין וחשבון לבוחרים שלנו כל הזמן. אני ואתה, פינדרוס, מסתכלים על האזרחים שלנו ונותנים להם דין וחשבון כל הזמן. וכשאתם שומעים חבר כנסת שאומר כך או אחרת, אני ראיתי לדוגמה חקיקה שפגעה לי אישית. לי אישית, במקום שלי, אני לא קבוצת מיעוט כזאת או אחרת, אני רק אימא לילדה נכה לצורך העניין. כשאני ראיתי לדוגמה החלטה של בית משפט עליון שפגעה קשות בנכים, ואני אעשה לכם את זה בעוד בחצי שנייה, יש לי עוד דקה, נכון אדוני היו"ר? אני נותנת את זה כל פעם כדוגמה, אני מתכנסת לסיום רק כדי שתראו שמי שדואג לי זה תמיד המחוקקים ולא בית משפט עליון. פעם, כדי להביא עובד שישמור על חוסה או על נכה, זה היה נקרא, היה לזה סוג מסוים של רישיון, והיה חיבור בין העובד הזר לנכה. למה? כדי שלא יהיה ניוד של העובדים הזרים לכל המרבה במחיר. הם הגישו בגץ לבית המשפט העליון, בית משפט העליון נתן להם זכות עמידה, אל תתעלף פינדרוס, כן, נתן להם זכות, ודן בעניין וקבע שזה פוגע בזכויות, בחוק חופש העיסוק של העובד הזר. וכך הגענו למצב של עובדים זרים שמגיעים על ויזה עם חוסה אחד, ומגיעים ממצב ששילמו להם פעם 6,000 שקל לחודש בהתאם ליכולת הכלכלית של תמרון קצבת נכות עם היכולת הכלכלית של המשפחה, הגיעו למצב שעובד זר עולה היום למעלה מ-15,000 שקלים, וזה בחסות בגץ שקבע בניגוד למחוקק. לכן בסוף כל הסופים אני אומר לך אדוני היו"ר, אנחנו נבחרי ציבור, באנו לכאן להיטיב עם כלל האזרחים. אתם יודעים שבנט עלה לשלטון, אני הייתי הרי נגד השלטון, חשבתי שהוא עושה דבר איום ונורא, וביום שהוא הושבע כראש ממשלה כתבתי לו ברכה ובירכתי אותו באמת. כי זה לא משנה, אני חייבת לצאת מנקודת הנחה שבין אם את שמאל ובין אם אני ימין, אני יוצאת מנקודת הנחה שאם בחרת לבוא לכנסת ולעבור את הטירוף הזה, את מונעת מדאגה לעם ישראל. זאת הנחת העבודה שלי, אני לא מוכנה לקבל אחרת. אני חוץ מתומכי טרור מניחה כהנחת עבודה שכל חבר כנסת, לא משנה מאיזה צד פוליטי הוא, דואג לעם ישראל. אני יכולה להתווכח איתו בראייה שלו, בתפיסת עולם שלו, הכל בסדר, אבל אני מפקידה את ביטחוני ואת שלומי בידיהם של נבחרי העם. תעלי, ואני אומרת פה לסיום, פינדרוס, אני רק מחזקת אותך ואומרת לסיום סיומת, באנו בטוב, ובאנו להיטיב, ובאנו לעשות טוב לעם ישראל. לכן הרחבתי כאן בדברים שלי, כדי שיובן שבין הרפורמה לדיקטטורה אין דבר וחצי דבר, ויש את כל התפארת לשמירת רצון הבוחר, רצון העם, באמצעות תבחריו לכנסת, בחקיקה הולמת ומיטיבה. כל מילה פנינה. חברת הכנסת לשעבר גבי לסקי,
שאני מאוד מעריך ומוקיר, על אף שאנחנו לא מסכימים בהרבה דברים. תודה רבה והדדי. בסדר גמור. ומצטער שאת לא פה. אחר כך דוקטור. גם ברור. קודם כל, חברת הכנסת גוטליב, בכל כנסת צריך, אני אמרתי שמרץ לא נכנסה לכנסת. תדעו לכם, למה זה כל כך מצער גם אנשי ימין? אני אומרת לך את זה בפריזמה הכוללת של הדבר הזה. כנסת אמיתית צריכה להיות שיקוף של כל הקבוצות בחברה. ואני אומרת את זה, מה שנקרא, בצורה מוחלטת. ואני אומרת את זה כאן ולהבא, כי אני לא חושבת שמפלגה נעלמת. ברגע ש... אם יש משהו שאפיין את מרץ בתעמולת בחירות, תמיד הייתה חזון. היה לכם תמיד תעמולות מאוד מאוד עם חזון. ברגע שאין לי מושג מה גרם לכם להתעסק בשנאה, זה איבד כוח. תזכרו תמיד, מפלגת, קצה ככל שהיא תהיה. תצמדו לחזון, תצמדו לחזון ותייצגו את זה.